אנחנו באומן, אחרי החג שעשו שם עשרות אלפי מאמינים. איתך, דרור בלזד. דרור, שלום לך. ערב טוב, אמיר. כן, ספר לנו מה קורה שם אחרי ראש השנה. ראינו את התמונות והדיווחים משם. מה קורה שם למעשה היום, דרור? אז כן, באמת לאחר חג מאוד מיוחד שעברנו כאן, אנחנו עדים לשמוע על עיכובים בלתי צפויים במעברי הגבול עם ישראלים שאני מדבר, במעבר הגבול בין פולין לאוקראינה. אני שומע על אי התארגנות לוגיסטית נכונה. הם אומרים, באנו ערוכים, כמה אוטובוסים, ורק שתי פקידות קיבלו אותנו בשדה התעופה בפולין. אני יכול לספר גם על דפוס חוזר, אמיר, שגם בטיסה הלוך שלי ראיתי אי התארגנות נכונה מצד הצד האוקראיני, וגם אני רואה יחס עוין של השוטרים האוקראינים בכך שיש עוצר בגלל הלחימה כאן במדינה בין השעות 12 בלילה עד 4 בבוקר. אנחנו רואים שהשוטרים האוקראינים תופסים יהודים ברחובות, לא מזהירים אותם, לא כנס כספי, אלא מוציאים את העלה ופשוט מכים את כל היהודים ברחובות שלא מגיעים בזמן, לבתים שלהם. כשצריך לומר, דרור, עיקר החשש, וראש הממשלה נתניהו ביטא את זה בדברים שלו בשבוע שעבר, היה באמת סביב העניין הזה, סביב החשש הביטחוני ולשלומם של האזרחים הישראלים שיצאו לשם. שוב, אמיר, אני מצטער, לא שמעתי. אני אומר, עיקר החשש מצד ישראל, כפי שביטא את זה בשבוע שעבר ראש הממשלה נתניהו, היה סביב העניין הביטחוני. העובדה שהוא אמר, אין מספיק מקום במקלטים, אם אכן המצב הביטחוני שם ילך ויחמיר. חבר'ה, אני רוצה להגיד... שוב, אמיר, אבל כמו שאתה אומר, נכון, האמירה נכונה, אבל החשש לא התבטא כאן. אנשים לא פחדו מהלחימה באוקראינה, וגם כשנשמעו אזעקות במהלך החג כאן באומן, שאלתי את האוקראינים שהיו סביבי, למה האזעקות גם פה ולא שמענו עדי פיצוצים? הם אמרו שהאזעקות מופעלות כאן בעיר בכל מקרה של פגיעה במרחב האוקראיני בשטח אוקראינה במדינה, לאו דווקא אם אנחנו בקרבה לאומן. וגם לאוקראינים יש אפליקציה שמראה להם היכן הטיל אמור להיות משוגר כאן באוקראינה, ולעולם באפליקציה לא היה מופיע האזור של אומן. דרור בלזדה, שוב בשלום לכאן, אתה וכל הישראלים שם באומן. תודה רבה לך.